אחים יקרים, איך אני יכול לזרוק על השם? אשלך על אדוני יאהבך והוא יכלכלך. מה זה אשלך על השם יאהבך והוא יכלכלך? אומר לך הקדוש ברוך הוא, בני היקר, אהובי, זרוק עליי את החבילה שלך, אני אטפל בך. זרוק עליי את החבילה שלך. סמוך עליי. סמוך עליי שאני אתן לך. כלומר, הגעת למקום, כואב לך, חסר לך, לא מסתדר לך, בריאות, פרנסה, כסף, כל מה שאתה אומר, זוגיות, בכל פינה בך, בחיים שלך. הגעת למבוי סתום, המבוי סתום הזה, זה ההושעה שלך. עזרים מי אם השם עושה שמיים וארץ, ואם אתם רוצים לראות את זה בעיניים שלכם, אני אומר לכם שאתם תראו את זה, אחים יקרים שלי. אתם תראו את זה, עזרים מי אם השם עושה שמיים וארץ. אבל כדי להגיע לאמונה הזו, אנחנו צריכים שני דברים עיקריים. שני דברים עיקריים. אחד זה שהשם הוא כל יכול. אף פעם אל תשאלו עליו שאלות. איך זה יקרה? אין אצל הקדוש ברוך הוא מחסור מלהושיע בין הרב בן מאה. זה נקודה ראשונה. אומר חובת הלבבות, אל תשכח את כל המיליונים של רגעים שהייתי איתך, שנסעת בדרכים ושמרתי אותך. עברו מסעיות לידך. כמה פעמים עברו לידך מסעיות? אתה זוכר בכלל? ושמרתי אותך שנהג המסעית חלילה לא ירדם. הוא לא יעשה אס-אמס באמצע הנהיגה. שמרתי עליך, אחי. שמרתי עליך כשהשתבח שמולד על האישה היקרה של אלוקים. בשעת הלידה שמרתי על האמא היקרה שהכל יעבור בשלום. מיליונים של רגעים, אומר חובת הלבבות, כדי שאתה תסמוך על בורא העולם, אתה חייב לזכור לו. כמה הוא היה איתך, אח יקר שלי, כמה הוא אוהב אותך. כמה פעמים הוא שמע את התפילה שלנו. אבל יצרה מזכיר לי רק את הפעם אחת שביקשתי וכביכול לא קיבלתי. אלוקים אומר לך, בן אהוב שלי, כמה פעמים ביקשת וקיבלת? כמה פעמים ליוויתי אותך בחיים שלך, והנה אני פה איתך ברגע זה. סמוך עליי. יש לך בעיה, כמו שפתרת לך בעיות עד היום, אני אפתוח הלאה. גברת יקרה, אני יודע שקל לנו מאוד לזכור את הרגעים שבהם בורא עולם בעצם לא היה איתנו. אבל אני רוצה להגיד לכם דבר פשוט. הבטחה. יש לך חבילה, יש לך קושי. לפעמים זה קושי להתחתן או לא להתחתן. לפעמים מעלים בן אדם, אני לא יודע מה לענות לו. להתחתן או לא להתחתן. עשו בדיקות גנטיות, יש בעיה. להתחתן או לא, זה דילמה קשה הזאת. הוא אוהב אותה מצד אחד. הבדיקות הגנטיות אומרות זה בעיה. להתחתן או לא להתחתן. לא יודע. זרוק על השם. אני משליך את זה על השם, בורא עולם כבר ייתן לך את הסימן. במילים פשוטות, אחים יקרים. אם אבא שלכם היה מיליונר, לא מיליונר, אני, אתה יודע, מיליונר של, של, של מספרים פה סיפורים, מיליונר. 5 דירות פה, 4 דירות, לא, מיליארדר. הייתם דואגים או לא הייתם דואגים? צוחק על כל העולם. דבר אחד הקדוש ברוך הוא אומר לכם. אם אתם דואגים, הוא לא דואג לכם. סדרו לבד. אם אתם לא דואגים, הוא חייב לדאוג לכם. יש פסוק שהוא חייב לעשות אותו. הבוטח באדוני, חסד יסובבנו. אם אתה זורק את החבילה שלך לבורא עולם, את הכאב שלך, את החוסר שלך, אחים יקרים, אני הקטן אומר לכם, מבטיח לכם שזה בסוף יסתדר. הקדוש ברוך הוא יראה שאתה פייטר, הוא ייתן לך. כל דבר שתרצו בחיים, תשיגו. תצביע על מטרה, שים את בורא עולם ליד המטרה, זרוק את זה עליו, כי הוא אבא שלך, והוא ייתן לך, והוא אוהב אותך. רק אומר לך, תישען עליי.